מה קורה גיבורים? אני זיו, זה אורי. זה הערוץ הראשון שלנו והסרטון הראשון שלנו. אנחנו מאוד מתרגשים, חברים, מאוד מתרגשים. אורי יסביר לנו פה מה אנחנו עושים בערוץ. אז ככה, בערוץ שלנו יהיו את האתגרים הכי מטורפים שיש, בסדר? יהיה לנו אתגרים פסיכיים, סרטונים מצחיקים שנעשה, כל מיני פרודיות וכאלה. בקיצור, שערו איתנו. חברים, מה אנחנו עושים את הסרטון? קסם רחוב. מי לא יודע מה זה קסם רחוב? קסם רחוב הולכים לאנשים ברחוב ועושים להם קסם. הקסם היום הוא קצת בעייתי, למה אין לנו קלפים. It was at this moment he knew. He fucked up. אז עוד מעט אנחנו נצא לקנות קלפים. תמיד יש מפן. בואו ניכנס לאפל, אני מחפש קלפים. שומרון, אז מה יש לך לספר על היום הזה, אה? הכל בסדר, אתה יודע, באת איתנו, עושים סיבובים. לא ראשון, אחי, מתרגשים. לא ראשון. סליחה, אדוני. יש פה קלפים. כן. מצאתי. מה 49? זה 49, אבא, איך אני קונה את זה מעניין. 50 שקל, מי גנן זה? Look at this dude. אין מעלה, מה זה המחיר? תסביר לכם. שזה... מצאתי. בכמה? יאללה, מצאנו את הקלפים שלנו. יאללה, בואו. כל הקופה. הנה, מצאנו. אתה רוצה? ניקח? יאללה, נו. לקחנו, לבלוג, אחי. חובה. כל הקלפים ראשונים. אני רוצה לבדוק את זה רגע. אוקיי. סבבה? סבבה. עכשיו תחתן בשתיים. זה כמה שתיים. פעם אחרי שאני אעבוד, השאלה האמיתית. כף הרביעי פה אגיד שזה מלך. מלך? יאללה, 1, 2, 3. וואי! הצלחתי. בוא, אם הצלחתי, אני מביא את המספר פלאפון. חכי. יאללה, אני נלקח המספר, חברים. 5424 נו. 888. קיבל מספר, כל הכבוד! תראה מה קרה לי. תראה מה קרה לי. I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on the street. Under the sun, the bastard son. שלח קורי. ניכנס לזה שרונה. מספר 1 כבר יש. אז בר מחליט להתערב איתי על זה שהוא אמר שהוא נהג כמו ילד בן 19. אז בוא נבדוק. חברים, כמה אתם חושבים שהוא נראה לכם? בן כמה הוא? 16. 16? שגם 16? 1-0 לי? 19 בתחת, שגיאה. המובל. בדוק. כולם. בדוק דוד שלו. אחי, אתה נהג כמו ילד בן 19, בן כמה אתה? 16. וואלה. בדוק כזה משהו מפגר כזה. טוב, טוב. נלך על הלמה שאנחנו? כן? דפוק סיבוב. 1, 2, 9. סייק! אחי, זה אחלה דבר אצלך. סליחה? בן כמה הוא נראה לך?
זרקי מספר. תשובה להתערבותנו הקטנה. בן כמה הוא נראה לכם? מספיק. זוג מספיק. עובר 18? לא. לא? הייתי מכניס את ה... לא. תודה רבה, 2-0 חבר. הולך לזה? טוב, בנות, פה, אפשר שנייה? כן, בוא, תגיד שלום. וואי, שלום. לא, נגמר הסרט. טוב, בנות, כמה אתן? 13. 13? אני אמרתי, לא, זה בסדר. בסדר? לא, אנחנו... טוב, בינתיים ככה, אנחנו עשינו סליידווי. בן כמה הוא נראה לכם? 16. 3-0, ניצחת גבר. 18? טוב. לא, 16. הנה זה 18 אחי. 3-1. עדיין לא אתה ניצח. 18? אני עדיין ניצחתי. יואו. טוב. זה הכתפים שלנו להיום, תבדקו אותם. שאין מגנט, אין משהו. יש אמון? הנה, זאת מי שצרפתם לה וחיפשתם אותה שעה. אנחנו ולוגים מתחילים. מזל טוב. למי שאומרת לך? כן, למה אתם מצלמים? אנחנו מדברים ואנחנו עושים סרטון. בסדר? מסכימה לנו? סבבה? סבבה. הופה! הנה, אלא ביק, גם תתמולה. הצטרפה. שלום. בן כמה הוא נראה לך? הוא? כן. 17. למה? 18. וואלה, כולם קולות בול אחי, מה זה הדבר הזה? זירו, זה חתיך. בן כמה אני נראה לכם? אז אם אני אומר לך... מה אחי? טוב. תקפים, תראו, אני עובר איתם עוד הפעם, תראו שהם בסדר, בסדר. אני אעבור איתכם ככה עוד הפעם, בסדר? סבבה. אם אני עכשיו אומר לך תחתית החבילה, תחתית החבילה. 2, תעשה 2. תחתית החבילה 2. כן, תביא את החבילה. עכשיו, אם אני אומר לך... נו, תראה. תחזיקי. אם אני אומר לך... תחזיקי. שאני אספור פה 3 קלפים, והקלף שיהיה פה, זה אותו קלף שיהיה פה. אוקיי. מה את מביאה לי? כפה. גבר. אוקיי. תבדקי אם זה אס. תספרי 3 קלפים. 3 קלפים. 3 קלפים. 1, 2, דקה, 3. זה שלל. לא, זה 7. איזה גאו. אני אעשה לך את זה. כן, הרבבתי כך. תהיה ערבבה? סבבה. סגור, בואו אני אראה לכם שהקלפים פה שונים, כמו שהוא אמר, כל הקלפים פה שונים. תביא. נו, אני אראה לך עוד פעם. תסתכלי גם את. באיזה מצב? תן לה לערבב. פינות. מדענים. תחזיק. נו. עושה כל מה בואי אני אגיד לך, חכי, אני אגיד קודם מה הקלף הרביעי פה. רגע, אני רוצה לראות אבל שאתה מעביר 3. כן, ביי. 4, לא 3. עברתי 4, אחת מזה. הקלף הרביעי פה, נגיד שהקלף הרביעי פה. בוא נגיד ש... חכה. 6, בוא סתם זרקתי, אני לא בטוח. 7. אז אני רוצה כיף, אפשר כיף? לא רוצה? סתם, רוצה גם. גם לא נלך, סתם. פעם הבאה שנראה, נעשה, נצליח. חברים, זה היה הסרטון הראשון שלנו להיום ולערוץ. אני מקווה שנהנתם. אם נהנתם, שימו לנו בצד. ותצאו על הפעמון, זה הכי חשוב. במיוחד בהתחלה, חברים. במיוחד בהתחלה. טוב חברים, זה היה הסרטון שלנו היום. מקווים שנהנתם. נתראה בסרטון הבא. ביי ביי.